נדורים דף מ"ד, השיעור מתחיל בעזרת השם, שתי שורות האחרונות של הדף הקודם, תניה. בשיעור הקודם למדנו שרבי ירחנון רוצה לפרש בדס רבי רב יויסי, שאפקר לא יוצא מרשוס המפקיר עד דאוסל לרשוס זויכה. רק בשעה שאדם זוכה בזה, אז יוצא מרשותו. למעשה, דברי רבי ירחנון הופרכו, שרבי יויסי גם מודה שאפקר יוצא מיד מרשוס ביילים, אבל כאן הגימור הולכת בדס רבי ירחנון, מביאה הגימור ברייסה שיש לכאורה סטיר בין הרי של הסייפים המפקיר אס סודיו, כל שלושה יומים מאז שהוא הפקיר את השדה, יוכל להחזיר בו עם ההפקר. ומדקדק הרן מהסעיף יש הכוונה, שאפילו אם אדם הלך וזכה בפירות השדה, המפקיר אס סודיו הכוונה שהוא הפקיר את כל פירות השדה, הלך אדם וזכה בזה, יכול הבעלים לחזור בו, וצריך להחזיר לו את הפירות שהלה זכה בזה. למה באמת הדין הוא כך? אז הרן מביא מהגיבור אל העלון מפני הרמואים. הכלל הוא, שאפקר פוטו מן מייסו. אז רמאים שרצו להיפטר ממאייסו, מה הם עשו? בשעה שהפרות שלהם היו מוכנים לקצירה, אז הם אמרו, כל הפירות השדה אפקאו, ומיד זכו בזה בחזרה, וככה היו פטורים מן המאייסו. והם באמת לא הפקירו זאת בלב שלם. זאת אומרת שכל האפקא היה רומי בעלמי. ולכן אמרו, שאם יזכו בזה בחזרה, זה לא זוכר מן האפקא, כי בתור שלושה יומים יכול לחזור בו, אז הוא חזרה. אז למה אמרו שגם אם אדם אחר זכה בזה, אז הוא יכול לחזור בתוך שלושה ימים? כי היא לא יהוא מררן, לא יקיים מהו. כי אם יראו רמאים, שאם מתוך שלוש, שלושה ימים אדם אחר זכה בזה, אז הוא קנה, אז יאמרו, זאת אומרת שההפקר באמת הפקר גמור. אז גם אנחנו זכינו מהפקר כמו שאלה, זכה, הוא זכה מהפקר. והוא פטור, גם אנחנו זכינו מהפקר. לכן אמרו, גם אם אדם אחר זכה בזה ואתה חזרת בך, אז זה לא ההפקר, הוא צריך להחזיר לך. אז גם כשאתה זכית בזה בחזרה, אז חזרת מהפקר, ולכן אתה חייב במאייסון. מכאן ואילוך אחרי שלושת ימים, אין יכול להחזור בו, ואפילו אף אדם עוד לא זכה בזה, הוא לא יכול לחזור בו. אז בפשטס, למה? כי חוזרים לעיקר הדין, שאף יוצא מיד מרשות בעליו, ובתוך שלושה ימים רצו למנוע רמאות, אבל אחרי שלושה ימים, אף רמאי לא הולך להפקיר לשלושה ימים, ואז להמתין עם הזכייה מחדש שלושה ימים, הוא מפחד שמישהו יזכה בזה בינתיים. לכן חזרו לעיקר הדין. עד כאן הרי ש... אם הוא אמר אבקר לזמן, או מטי סוד איזו מופקרת לימים אחד. אם בתוך יום יבוא מישהו ויזכה בזה, הוא יזכה בזה. עבר היום, זה חוזר אליי. או לשעבס אכעס, לחוידש אחד, לשון אכעס, לשבוע אכעס, היינו שבע שנים. עד שלא יזוכו בו, כל זמן שאף אחד לא זכה בזה, בין הוא, בין אחר, לא זכה בזה, יוכל לארזבוי. מי שזוכו בו, בין הוא זכה בזה, בין אחר, אין יוכל לארזבוי, ונשאר של הזוכה לעולם. זאת אומרת שאפילו שהוא הפקיר אותו ביום אחד, בא בתוך היום מישהו וזכה בזה, אז יש לו כבר לא עולם ועד. שואל את הגיבור, לכאורה, מה קורה כאן? ריש רבונו, סייפה רבי יסי. הריש ש... שאחרי שלושה ימים לא יכול לחזור בו, זה לא מתאים, דאס רבי יסי. כמו שרבי יוחנן אמר, שלפי רבי כל זמן שאף אחד לא זכה, זכה בזה, אני יכול לחזור בי. כאן כתוב, אחרי שלושה ימים אפשר לחזור. בתוך שלושה ימים אפשר לחזור, זה כמו שהסברנו, זה מתאים שאיתן סככרומים, אלא מה, כאן יש תקנה מיוחדת. הסעיף, שמה כתוב? שאם אמר אבקא לזמן, וכאן אין חשש רמוס, כי אם אדם רוצה מת להיפטר מהמייסא, מה עוד צריך להפקיר לזמן? שיאמר, הרי זה אבקא וזה ביד החזרה. ברגע שהוא נכנס להפקר לזמן, זאת אומרת שהוא כן בא להפקיר לזמן הזה בלב שלם. ממילא אין כאן חשש רמאות, ממילא אז לדעס חכומים אז צריך להיות הדין שהוא לא יכול לחזור בו. רק לפי רבי יויסי אפשר להבין שעד שלא יזוכר בו יאחר, אז יכול לחזור בו. זאת אומרת שמתאים רק עם דעס רבי יויסי. אז מוסיף הרן, שאחרי שאנחנו אומרים שספר רבי יאיסא, אז אין נכון עמה. לפי רבי יאיסא גם בהפקר עולמי, לא רק להפקר לזמן הוא יכול לחזור בו כל זמן שאף אחד לא זכה בזה. רק למה נקטו ההפקר לזמן? כי הרי אם אדם אחר זכה בזה, אפילו בתוך שלושה ימים, אז אי אפשר לחזור בו. כי בהפקר לזמן לא עשו תקונת נער המועים. מה שאין כן בהפקר עולמי, אז בתוך שלושה ימים יכול לחזור בו, אפילו אם אחר זכה בו. לכן... נקטו שאת הלשון הזו, שאם לא יזוכר באחר יכול לחזור בו, זה רק באמת הפקר לזמן. כי בהפקר עולמי, אז בתור שלושה ימים יכול לחזור בו, גם אם מישהו כבר זכה בזה. אז מה אמרנו? הרי שרבנו ספר רב יסי, הברייסה מאוד מובנת, כל חלק, כל חלק בנפרד, אבל איך ייתכן שברייסה תהיה חלקה קטן האחד וחלקה קטן האחר? מתרץ את הגיבור בשתי דרכים. דרך ראשונה של אולי, דרך שנייה של רישלוקיש. דרך ראשונה אומר אולי. באמת כל אמרה ישרח חום, סייפן אמר הרי שכבר הסברנו, סייפן אמר רבונני. יוכי אמי עת שלא יזוכו בו בינו בנחי יוכי בוי. שייני שונה ושבוע דלאי שכיחי. לא שכיח שאנשים יפקירו לזמן מסוים, מכיוון שאדם זה כן עשה דמר משונה, אז יורדים לסוף דעתו, למה הוא רצה לעשות כזה דבר? זאת אומרת שהוא עדיין קשור לחפץ, לא רוצה להפקיר אותו הפקר גמור. ממילא בהפקר כזה. מודים חכמים לרבי יאיסי, כמו שרבי יאיסי סובר, קדס רבי איכון, אנחנו הולכים כאן, שגם בהפקר עולמי, הוא יכול לחזור בו קודמה שאף אחד לא זכה בזה. כך סוברים רבי יאיסי, כך סוברים חכמים. בהפקר לזמן, שבאמת כל זמן שאף אחד לא זכה בזה, אז יכול לחזור בו. כי זה באמת הפקר מסוג שונה, הוא עשה את זה הפקר לזמן, זאת אומרת שהוא קשור עדיין לחפץ, הוא אמר אם אף אחד לא יזכה ביום, ביום הבא בשבוע הבא, אני, זה יחזור אליי. אז גם בתוך היום, גם בתוך השבוע, יכול לחזור בו. זו דרך אחת. דרך שנייה, ריש לוקי לא כשאומר, להפך, מידי סייפה רבי איסי, ריש אינאמר רבי איסי. לפי חכם אין כזה דבר, גם הפקא לזמן, אי אפשר לחזור בו. אלא מאי, הרי שגם קדס רבי איסי. אז מה שאלנו? אם קר גם אחרי שלושה ימים, אם אף אחד לא זכה בזה, יכול לחזור בו. אין אוכל נאמר, מעיקר הדין גם אחרי שלושה ימים יכול לחזור בו, אם אף אחד לא זכה בזה. וריש אינאמר, זה תקונס חכם שלא יוכל לחזור בו. דלוליש תקח תוירא ספקא. אם יאמרו שאחרי שלושה ימים הוא עדיין יכול לחזור בו, אז מה, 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 אז זאת אומרת שזה לא הפקר, זה כמו מתונה. אז אם אחד ילך ויזכה בזה, אז יאמרו לו, לא זכית מההפקר, קיבלת מתנה מהלק, הרי כל רגע יכל לחזור בו. קיבלת מתנה, אתה חי במאייסו, והוא יבוא לעשר. מה אכפת לי שהוא יעשר פרות שפטורים ממאייסו? אין לי בעיה. רק יש לי בעיה שיעשר מן הפטור על החיוב, או מן החיוב על הפטור. דהיינו, יהיו לו פירות אלו שהוא זכה בהם מההפקר, והוא ייטה שזה לא הפקר אלא זכה במאייסו, והוא ילך ויפריש מפירות אלו על פירות תבל אחרים שבאמת כן חייבים במאייסו, וההפרשה לא חלה, כי זה פירות שהם פטורים ממאייסו, או להפך. יהיה לו פירות תבל והוא יפריש מהם גם על הפירות האלו, אז החלק שמפריש על הפירות האלו בכלל לא חלה אף אז זה נשאר תבל. לכן תקנו שאחרי שלושה ימים אי אפשר לחזור בו יותר, אז יבינו שזה הפקר גמור ויבינו שזה פוטר מן המאייסו. שואלת הגימור, הי כדי להוציא מטעות זו, אפילו אם יהיה מוריש נמלה ועבקה גמוש, לא יוכל לחזור בו, למה שלושה ימים כן הניחו? אומר רבי, מפני הרמואים ואדרין ואדרנבואים, כמו שהסברנו מקודם. אז אין נכון אומר הרבי, בכל מקרה צריכים את ההסבר הזה של רבי, גם כפי שפתחנו שריישא רבו וגם כמו שהוא לא אומר, שכל הברייסא הרבון נון, ודאי שצריכים להגיע להסבר הזה, למה בריישא שלושה ימים ראשונים, הוא יכול לחזור בו גם אחרי שאדם זכר בזה. רק כאן באו והסבירו זאת, כי עכשיו אנחנו מתעסקים עם הרי לכן באו והסבירו זאת כאן, אבל באמת, זה בכל מקרה צריך לומר בפירוש דברי אברייסה, בין לפי מה שהקשנו, בין לפי אולה, ובין לפי רישלוקיש. שואלת הגמר על רישלוקיש, מה קורה? מה קורה באופן שאדם באמת הפקיר את כל פירות שדהו? עברו שלושה ימים, ואז הוא חוזר בו. אז באמת, אבל דוי רייסה לא יהווה אפקרון. ככה חזרה חלה. ואלו מאי, באים חכמים ואומרים, זה כן אפקרון. אומרים לכל האנשים אתם יכולים לזכות בזה, אבל כשאנשים זוכים בזה מדוי רייסה באמת הם לא זוכים מההפקר, אז הם חייבים במייסר. אז נכון אומר הר"ן חכויים יש להם כוח, הפקא בזד נפקא לומר שהחזרה לא חלה וזה הפקר ואתם יכולים לזכות בזה ולי לעשר. אבל לא מסתבר שחכויים באו לעכב לפטור מן המייסר בדבר שחייב מן התורה במייסר. אלו מאי ודאי שאומרים לכל האנשים אתם יכולים לזכות בזה, אבל תאסרו את זה. אז מה אנשים יאמרו? רגע, אמרו לי שאני יכול לזכות בזה אפילו שהלה חזר בו, זאת אומרת שנשאר הפקר. אז למה אמרו לי להסר זאת, תריף כפטור מן המייסר, תקנו מדרבנו שאני אסר זאת. אז הוא יאמר, זה חייב רק מדרבנו. באמת, זה חייב מדוי רייסה, כי הם השאירו על זה את הדין דוי רייסה. אבל הוא יחשוב שזה רק מדרבנו חייב. ודיל מאוסל האסור מן החיוב על הפטור, מן הפטור על החיוב. יהיו לו פירות שהם חייבים רק מדרבנו. למשל חיטים שגדלו בעצית שאינו נקוב. אז הוא יאמר זה דרבנו זה דרבנו ויפריש מזה על זה או מזה על זה. באמת זה לא נכון, זה מדוי רייס וזה מדרבנו. אומרת הגיבורי, יש לזה פתרון. דאמרין לי כי מעשרס עשר מיני יובי. באמת, לפי מה שריש לוקליש מסביר, הזה שהפקיר פירות ואחרי שלושה ימים חזר בו, אז אומרים לכולם מדוי רייס החזרה חלה. עמי דרבנו זה נשאר הפקר, אבל זה חי במאייסר, אבל תדעו לכם, פירות כאלה חייבים לאסר אותם רק ממיני וביי, לא לאסר לא מהם על אחרים, לא מהאחרים עליהם. אז למעשה, יש לנו כאן שתי הסברים. יש לנו את ההסבר של אולה, שכל הברייסס עוברת כחכומים, כל הברייסס עוברת כחכומים, ולכן בריישה, מה שאמרנו, שכל שלושה ימים יכול לחזור בו, זה תקונן פני הר ובסייפה, שאמרנו שיכול לחזור בו לעולם כל מה שלא זכה בו, בזה מודים חכומים, כיוון שזה הפקר ייחודי, זה הפקר לזמן, אז כל זמן שלא הגיע ליד זויכה, יכול לחזור בו. מצד שני היה לנו את דרכו של אשלוקיש, שהוא אומר שכל הברייסק אדעס רבי יויסי, ובכל זאת אומר רבי יויסי בריישש שאחרי שלושה ימים אי אפשר לחזור. למה? זה תקון את הרבונון, כדי שלא ישתקע אחטר אספקר, שאחרי שזוכים מן האפקר, פטורים מלאסר את הפירות. אלא מאי? כשאדם זוכה בזה, הוא צריך לאסר את הפירות, אבל אומרים לו תאסר זאת מיני ובין. אומרת כעת הגימורי, בואו נראה ברייסה אחרת, מייסווי. יש ברייסה אחרת ששם כתוב כך, המפקיר אסכרמי, ולשחר עומדו בוצרה לו כרם מלא בענבים, והוא הפקיר זאת. למחרת בבוקר הוא עומד בבוצרת הכרם. חייה בפרת ובואי ללא יסווי שכחה ובפיה, אפילו שאבקר פטור מכל מתני סנים אלו, נשמע למות אבקר מביא ערן. אז הגמורה בבקרמבר מבארת שיש בכל מת נסנים יש תא הזויב מיותר, התא הזויב מיותר בא לומר שאם הפקרת ואדם אחר זכה בזה, אז הוא פטור נסנים. אם אתה בעצמך זכית בחדש מזה, אתה חייב נסנים. אבל הוא פוטו מן המעשר, כי במייסר אין לנו פסוק מיותר תא הזויב, אז לא משנה אם הוא תפס זאת מההפקר או האדם אחר זכה זאת מן ההפקר, זה נשאר זכייה מן ההפקר, פוטו מן המעשר. עכשיו כך, בשלמל עולה שהוא העמיד את הברייס הקודמת כמו חכומים, אז גם הברייס הזה, דרבונו רבונו קוטונלו חכומים אומרים את הברייס הזו, הוא דוירייסי קוטונלו, זאת אומרת כך, למעשה הוא עמד למחרת בבצר, זאת אומרת שהוא חזר בו בתוך שלושה ימים, אם כך הוא חי במאייסר מדרבונו. נכון שמידוי רייסה זה הפקר, הוא יכול לחזור בו והוא חייב במאייסה מדרבנון. אפשר לבר שהברייסה מתכוונת, הוא פוטה מן המייסה מדואי רייסה, אמת מדרבנון חייב במאייסה. אלו לריש לא כשמיד את ברייסה קודמת כמו רבי איסי, אז גם הברייסה הזו לכאורה קדס רבי איסי. המאי פוטה מן המייסה? לרבי איסי אינו חן עמי. אם הוא יאמר שאני בוצר זאת לא בתור חזרה, אלא אני זוכה בזה מן האבקר, כמו שכל אדם יכול לזכות בו, אני זוכה בזה, אז ודאי, ברגע שהוא זוכה מהאבקר, הוא פטור מן המייסו. אבל, אם הוא סתם בא בבוקר וליקט, הוא לא אמר בפירוש שהוא זוכה מהאבקר, זאת אומרת שהוא חוזר בו מהאבקר. ברגע שהוא חוזר בו, אז בטל. אז הוא חי במייסו מדוי רייס, לא רק מדרבנון. אז איך הברייסו שונה? פוטר מן המייסו. עונה הגימורי, או מלוך, יש לא לך. כי נכון, בברייסה הקודמת העמדתי כאן רבי יסי, או הברייסה הזו רבונוני, ולפי חכון, כמו שהסברנו לדא סולי, באמת, בתור שלוש יום אפשר לחזור רק מדרבונון, לכן מדרבונון, זה עדיין נפקר, פה תמנה מייסה מדרבונון, נכון, מדרבונון, חי במאיסה, הברייסה הזו מדברת לעניין דוי רייסה היא בויסי סיימה באמת גם הברייסה הזו כדאס רבי יסי. אלו, כאן הגימור עשה מהפך בדאס רבי יסי. או הברייסה הראשונה שהם אפקר סודי יהודה אפקר באנפ <ש> ואוה הברייסה השנייה שהבאנו כעת של המפקיר כאמורי, דאף קיר רבאפית לא עושה. זאת אומרת, כל מה שאמרנו עד כעת, כעת, כמו שרבי יוחנן אמר, שרבי יוסי סובר, שאף כזה כמו מתונה, כמו שאני אומר, אני נותן לא מתונה לפלואיני, כל זמן שלא נתתי זאת לפלואיני בפועל, אני יכול לחזור בי, אז גם אפקא שאמרתי זה, אפקא, כל הזמן שאף אחד לא זכה בזה, לא יצא מרשותי, זה הכל כשהוא מפקיר בפני אדם אחד, או בפני שתי אנשים. אז אין איזה פרסום, אז מי הולך לזכות בזה? הוא מתכוון, זה שרואה, האדם שעומד כאן או שני אנשים, אחד משניהם, הוא יזכה בזה. אז, אז יש איזה צורה של מתונה, לכן הוא יכול לחזור בו כל זמן שאף אחד לא זכה בזה. ובזה מדברת אמרייס הראשונה באופן כזה. מה שאין כן אברייסה השנייה מדברת באופן שהוא הבכיר בפני שלושהו. כשהוא הבכיר בפני שלושה אנשים יש כפרסום. שלושה אנשים מפרסמים את העניין. ברגע ששלושה אנשים מפרסמים כל אחד לבוא בזה, אז רבי איסי מודה לחכמים שמיד האבקר יוצא מרשותו, זה לא דומה למתונק, יש כאן פרסום, ולכן בזה רבי איסי מודה שזה גמור. ולכן כתוב באברייסה שפוטר מן המעשרה, כיוון שהוא זכה בזה מן האבקר. דהומא רבי איכון ושרבי מיועץ צודוק. כל המפקיר בפני שלוש שעו, אב ואפקר גמור והוא לא יכול לחזור בו גם לדעס רבי אי סי. כיוון שיש כאן פרסום, הוא הפקיר את הדעס כולם. אבל אם הוא רק בפני שניים, לא אב ואפקר, מה הכוונה? זה לא הפקר גמור, כיוון שלא לזה קול, יכול לחזור בו כל זמן שאף אחד לא זכה בזה. אבל רבי שעבי ליבי חולק הרבי יחנון, הוא אמר, דבר תוירו, אפילו באיך אב ואפקר. האבקה גמור כשעומד אחד ושומע שהוא מפקיר זאת, הוא שומע שאף אחד לא שומע, אחד זה לאו דווקא. ומה הטעם אמרו בשלושה מידי רבות הם תיקנו, שאם אין כאן שלושה אנשים האבקה לא חל בכלל. למה? כדי שיחוד זו יחיו שניים מאידים. אם הוא מפקיר פחות משלושה אנשים, ואחד ילך ויזכה בזה, אז יכול למחרת לכפור בכל הנושא, הוא לא הפקרתי מעולם, אז האבקה לא, לא יצא לפועל. לכן תקנו שיהיה כאן שלושה אנשים, ואז המינימום שזה, שיש, שזה שלוש. אז אחד מהשלוש, מהשלוש זוכה, והשניים האחרים יעידו שהוא אמת הפקר זאת, ואז אמת ההפקר יכול לחול, אז בן הרבונון בונון ההפקר רק בפני שלושו. מסכם הר"ן, שכל הסוגיה שלמדנו זה רק בדעס רבי יוחנון, בטעמו של רבי יוסי. אבל כמו שלמדנו בשיעור הקודם, דברי רבי יוחנון הופרכו, ורבי יוסי וחכומים בכלל לא חולקים בגדר ההפקר. ולפי זה צריך לה... להעמיד את הברייסה, כמו שהוא להעמיד את הברייסה. שהרי שבין לחכומים, בין לרבי יוסי, מעיקר הדין, הוא לא יכול לחזור בו, ברגע שעשה הפקר עולמי, הוא לא יכול לחזור בו בכלל. רק אסותא קונש יותר שלושה ימים יכול לחזור בו, אפילו אם אדם אחר זכה בזה, מפני הרמואים. והסייפה בא לומר, בין לחכום ובין לרבי יויסי, שאם הוא עשה הפקר זמני, זה הפקר ייחודי, אז הוא יכול לחזור בו כל זמן שלא זוכר בו אחר. לעניין המחלואי המחלוקס ברבי יוחנן בלוי, פוסק הרג רבי שעבל בלוי, שמדוי רייסה אפילו אם הפקיר רק בפני אדם אחד, אבי ההפקר, מן הרבונון, אם יש כאן פחות משלושה אנשים, לא חל ההפקר. אדרון הלוך אין בן המודר, עד כאן דף מ"ד.